מכאן לדיווח של כתבינו דודי ניסים. בדרך כלל הוא מדווח למהדורות החדשות שלנו מלוד, אבל הוא הספיק לעשות טרק בנפאל וגם צילם. הנה כתבתו. את מבחן האומץ הראשון מרגישים בנפאל ברגע שנוחתים בבירה. האמינו או לא, כך נראית הדרך הראשית המובילה מנמל התעופה הבינלאומי של קטמנדו למרכז העיר. עיר ללא רמזורים, עיר ללא נתיבים. ג'ומסום, כאן יש שדה תעופה. זה אני אם אתה חצי מטר משם. ביום של המחרת אתה עולה או מפה או מפה אל הפיק. אז גם יש לך פחות לעלות ביום של המחרת, אתה מבין? ההתארגנות למסע נעשית כאן. עיר הנופש פוקרה, השוכנת בעמק מקסים לצד אגם. פוקרה היא התחנה הראשונה והאחרונה. הרחובות מלאים בחנויות שמוכרות ציוד למטיילים. This metal is good for water? Yeah. טרק הראונד הנפורנה נחשב ליפה בעולם ומהארוכים ביותר. מסע של 260 קילומטרים, מרחק שנדרשים לו 21 ימי צעידה. ורק צעידה, כי אין שום דרך אחרת. נסיעה בת 4 שעות מפוקרה מובילה לבסיסהר, הכפר שממנו הטרק יוצא לדרך. מעתה באופן רשמי, הפורטרים מקבלים חזקה על התרמילים. מה הוא אומר? אני אבדוק, אין אינטרנט, אין טלפון, אנחנו מנותקים באופן רשמי. פסגת הטרק היא נקודת הפס בגובה של 5,416 מטרים במעלה הר האנפורנה. אין עוד הרבה מסלולי הליכה, שבמהלכם הצועדים חולפים כמעט על כל סוגי הנוף האפשריים. מנוף טרופי בימים הראשונים, דרך יערות ענקיים במעלה המסלול. קרחונים, הרים מושלגים בפסגה, ומדבריות קפואים, כשיורדים חזרה לאחר כיבוש הפס. ולמה עושים את זה? תגיד את האמת, כולם עושים את זה רגע של תמונה לפייסבוק. רק בשביל הפייסבוק, ברור. 20% משטחי המדינה היפה הזאת מוכרזים שמורת טבע. 8 מ-14 הפסגות הגבוהות בעולם נמצאות, איך לא, בנפאל, בהן פסגת האברסט. אל הכפרים הבזורים במרחבים האינסופיים לאורך הרי ההימאליה אין דרך להגיע חוץ מצעידה. ההספקה מגיעה בשיירות של חמורים או סבלים, וככל שעולים גבוה יותר, כך מאמירים המחירים. 8 שעות של צעידה וטיפוס בכל יום, מכפר לכפר. שינה טובה היא הכרח. בוקר טוב. ערים? באזור הטרופי בימי הטיפוס הראשונים, הלחות הגבוהה. המשקעים הבלתי פוסקים יוצרים תנאי שטח קשים לצעידה. הבוץ והמים מביאים איתם גם אורחים בלתי רצויים. זאת אחת הבעיות בעצם בטרק הזה, לפחות בימים הראשונים, בימים שעדיין חם. עלוקות. את העלוקה הזו שראיתם שעלתה לי על הרגל לא ממש מרגישים. הסיבה שלא מרגישים זה שהיא מחדירה לך בעזרת מעין קשית כזאת חומר שהוא מאלחש, שמה שהוא עושה זה מונע קרישה, ולכן כשהיא נופלת מתחילים לדמם בצורה די מסיבית, לפחות כמה דקות, עד שבעצם אדם נקרש. יש כמה דרכים להוריד אותה, אחת זה עם סיגריה, 2 בעזרת מלח, אנחנו נוריד אותה בעזרת מלח. יש שימצאו גם הפתעות שגדלות להן לאורך המסלול, באין מפריע. מי שלא מזהה, ואני כמובן לא זיהיתי וככה סיפרו לי המדריכים, הצמח הזה קוראים צמח המריחואנה, והזרעים האלה כאן ממנו בעצם מפיקים את סם המריחואנה, בין אם זה בא בצורה של חשיש או ג'רס, סם שהוא לא חוקי, גם לא כאן בנפאל. אחת הסיבות לכך שהוא גדל בעצם באין מפריע זה כי אי אפשר פשוט להשתלט על שטח גדול כל כך, שטח עצום שהגישה אליו היא רק באמצעות חמורים וברגל. להקיף את כולו, כמו שאמרנו בהתחלה, זה 21 יום, 3 שבועות. משטרה לא יכולה להיות כאן אפקטיבית, ולכן הצמח הזה גדל אולי מהמקומות הבודדים עוד בעולם באין מפריע. בשבוע השני לצעידה, ככל שמתקרבים לגובה של 3,000 מטרים, הנוף משתנה.
מעתה הצעידה במרחבים ירוקים ופתוחים, אזורים מיוערים ועופות דורסים שמרחפים. עם הטבע במיטבה. בטח. אתה עדיין מחפש פטריות? היי, תחזיק. תראה את הצבע, ככה. תחזיק. זה שכותבים אותם. אתה לא פוחד אבל באמת עכשיו. לא פוחד. מכיר את הפטריה הזאת, המקומיים אמרו שזה בסדר, זה פטריה עם רשת מלמטה. זה ספוג, כן, לא רשת. זה מעולה. קצת מילה? העיירה מנאנג, ששוכנת בגובה של 3,600 מטרים, היא נקודת ציון חשובה במסע. זה סוף החלק השני. מה? אני צריכה חמצן. כשיוצאים משערי מנאנג מתחיל הטיפוס התלול אל עבר הפס. המלצות הרופאים הן להעביר לפחות 2 לילות במנאנג כדי לאפשר לגוף להסתגל אל הגובה. מנקודה זו ישנה סכנה ללקות במחלת גבהים. על דבר אחד, כל מי שיצא למסע הזה מסכים. היום הקשה ביותר בטרק הוא הטיפוס לפס. 850 מטרים ביום שמתחיל עם אור ראשון. זהו. הנקודה הקשה ביותר של הטרק מאחורינו. הגענו לפס 5,416 מטר מעל פני הים. עלייה קשה מכמה סיבות. חוסר חמצן, קור כלבים וסופת שלגים שמשתוללת עכשיו, ממש עכשיו התחילה. אני לא יודע אם אני הראשון האחרון שעולה את ההר הזה אחרי 5 ימים של אנטיביוטיקה. אני חצי מת. אני לא יכול לדרוך בכלל. הוא עולה את זה עם חום. לא, עשה עבודה יפה אבל. ונרגיש מפגע. אני נחנק כאן זו נקודה שבה כולם מצטלמים. יש לנו תמונה שלך מסבירה לי שהיד שלי בפריים. יש כאן גם נקודה של קפה. נשארים כאן כמה דקות, בגלל חוסר החמצן אי אפשר להישאר יותר, ומתחילים לרדת. את הירידה אף אחד לא באמת זוכר, יפה ככל שתהיה. אנחנו זוכרים חוויות של כיבושים, מורדות, בשביל זה יש תמונות.